היי וברוכים הבאים לפילאטיס עם עמית. אני עמית, כיף שאתן פה. אנחנו היום באימון מספר 2 מתוך הסדרה הליבה של הליבה. אם לא עשיתן את אימון מספר 1, מזמינה אתכם לחזור לשם, רגע לעבור עליו, הוא קצר, כי אנחנו בונות בהדרגה שכבה אחרי שכבה, אז חשוב שתעשו את האימון הראשון. אנחנו היום נדבר קצת יותר על צ'סט ליפט, מה בדיוק קורה שם, נדייק את התנועה הזאת שחוזרת על עצמה המון פעמים. אז יאללה, בואו נתחיל. אנחנו נתחיל בשכיבה על הגב, אז קחו רגע להגיע לשם. נדרוך את כפות הרגליים מקבילות זו לזו ברוחב עצמות האגן, והידיים הולכות להיות ארוכות משני צידי הגוף. ואנחנו נתחיל רק לגלגל את האגן לפנים ולאחור, ממש כמו שעשינו באימון הקודם. אז פעם נצמיד את הגב התחתון למזרון, ופעם נרחיק את הגב התחתון למזרון. וניקח נשימה פנימה, בטן מתמלאה, ונוציא אוויר החוצה. עוד כמה רגעים כאלה. מזכירה שהשכמות נשארות ככה רחבות ופרוסות מטה, והסנטר טיפה קרוב על החזה. ואז נמצא כאן מנח ניטרלי, בו הקשת הטבעית שיש לכל אחת ואחת פשוט נשמרת. נמקם את הידיים כמו יעלום, סביב הפופיק, מרפקים נחים מטה. ניקח נשימה פנימה מהאף, ניתן לבטן להתמלא כמו בלון. נוציא אוויר מהפה כאילו אנחנו מעדות מראה. אז הפופיק שוקע מטה. שוב נשימה פנימה מהאף, בטן מתמלאה. נשיפה מהפה. לעדות מראה דמיונית. עוד פעמיים. אז בקצב שלכם, נשימה פנימה והחוצה. הרגישו את ההתמלאות, ואז ההתרוקנות של הבטן, ובהתחלה של איזשהו גיוס ראשוני של הליבה, של מרכז הגוף, עוד אחד כזה. נוציא את האוויר, ואז נשאר שם, עם התחושה שמרכז הגב נמס על המזרון. אנחנו נשלב את האצבעות יחד ונביא אותן מאחורי הראש. המרפקים קצת מתרוממים מעלה, אני רוצה לראות אותם בזווית העין שלי כל הזמן. הם יישארו שם. כרגע הראש עדיין על המזרון, והידיים כמו מנסות למשוך אותו מעבר לקצה העליון של המזרון. כאילו אני עוד מנסה להרחיק אותו מהחזה ומהכתפיים. קחת פה נשימה פנימה, ועם הוצאת האוויר רק מתחילה להצמיד את מרכז הגב שלי למזרון, להרגיש את הצלעות שוקעות פנימה, ומתוך השקיעה הזאת החזה יתחיל להתרומם מעלה אל הצ'סט ליפט. נשימה אני יורדת חזרה מטה, ועוד מרגישה איך הראש שלי מנסה למשוך רחוק מהכתפיים. האוויר נכנס, ושוב עם הוצאת האוויר, מרכז הגב נמס למזרון, צלעות נמסות פנימה, החזה יתרומם מעלה. נשימה נרד ארוכות חזרה מטה. עוד פעמיים בקצב הזה, אז שוב אוויר נכנס. אני מוציאה אוויר, מרגישה את הצלעות שלי מושכות מטה לכיוון האגן ושוקעות פנימה, וזה מאפשר לחזה להתרומם ולרדת ארוכות בחזרה. פעם הבאה ננסה לרגע להישאר למעלה, אז נוציא אוויר, נשקע עם קו החזייה מטה, וכאן אנחנו טיפה מניעות את האגן אחורה וקדימה, ממש כמו שעשינו עכשיו, שוב מנסות לוודא שאנחנו עם אגן ניטרלי, קשת טבעית בגב התחתון. אנחנו מנסות לשמור על זה גם כשאנחנו יורדות חזרה מטה. בואו ננסה להוסיף ניתוק של רגל ל-90-90, כמו שעשינו באימון הקודם, אז אפשר קצת להרחיק את העקבים הישבניים. ניקח נשימה פנימה. עם הוצאת האוויר, בזמן שאני מתרוממת לצ'סט ליפט, רגל אחת תתרומם ל-90-90. עם הירידה של הראש, אז הרגל יורדת. אוויר נכנס. נוציא אוויר, מרכז הגב נמס למזרון, צלעות נמסות פנימה, ועם החזה שמתרומם, רגל תעלה מעלה, ונרד חזרה. אז בקצב שלכן אנחנו נעשה את זה עוד 4 חזרות, מצד לצד. וגם כאן אנחנו מנסות לשמור את האגן יציב, בדיוק כמו שדיברנו על זה באימון הקודם.
בזמן שהרגל מתרוממת, אני רוצה להרגיש את הגיוס במרכז הגוף. והבטן היא זו ששואבת גם את הרגל וגם מרימה את החזה מעלה. זה כאילו שני הקצוות שלי מנסים להתקרב זה אל זה מתוך המרכז. עוד אחד לכל צד. ולנשום פה, זה עוזר. עוד אחד. יופי. אנחנו שנייה נשחרר את זה, אז אם צריך ברכיים יכולות לנוע קצת מצד לצד, יכול להיות שהבטן כבר לא מורגשת פה, אם כן נפלא. ואז אנחנו נחזיר חזרה את הברכיים, שיסתכלו על התקרה, נרים מעט את המרפקים מעלה. אנחנו ניקח נשימה פנימה, עם הוצאת האוויר שוב נתרומם אל הצ'סט ליפט, נרים רגל ל-90-90, וננסה להישאר עם החזה מעלה ולצרף את הרגל השנייה. ברכיים מעל עצמות האגן, אם אפשר, קשת טבעית בגב התחתון. אנחנו לוקחות נשימה פנימה, ממוצאת האוויר, כף רגל אחת מתקרבת אל המזרון ועולה חזרה. נשימה, להוציא אוויר, לחבק במרכז הגוף, רגל שנייה יורדת ועולה. מצד לצד, בכל הוצאת אוויר הרגל יורדת ועולה. ואם אתן מרגישות שהקשת גדלה בגב התחתון, תעבדו עם טווח קטן יותר. תנו לרגל לרדת רק חצי דרך, או רק עד לנקודה בה אתן מרגישות שעדיין אתן מצליחות להחזיק פה את החיבוק במרכז הגוף. אנחנו עושות את זה עוד 4. אם זה יותר מדי, אפשר להישאר עם הראש של המזרון ולעבוד רק עם הרגליים. 2 אחרונים. להמשיך לנשום פה, זה עוזר. ונרד חזרה מטה, נחבק לרגע את הברכיים אל הבטן, ונצייר מעגלים של הברכיים רגע לכיוון אחד. ואז זה לכיוון השני. אז אני מקווה שזה טיפה יותר ככה עושה שכל, הצ'סט ליפט עכשיו, אם משהו לא לגמרי היה ברור, או שזה קצת יותר דייק. אז אנחנו נעשה כאן עוד משהו עם הצ'סט ליפט. אנחנו כבר ממקמות את הרגליים ב-90-90, משלבות את הידיים מאחורי הראש, מרפקים בזווית העין. ניקח נשימה פנימה, עם הוצאת האוויר נתרומם אל הצ'סט ליפט. אנחנו מורידות רגל אחת לכיוון המזרון, וכמו מספריים מחליפות. אז זה בדיוק 3 התרגילים שעשינו באימון הקודם, רק עכשיו אנחנו מוסיפות להם את הצ'סט ליפט. נסו להישאר עם החזה גבוה, להרגיש את מרכז הגב נמס למזרון. הרגליים מחליפות ביניהן לעוד 8, ו7, ו6, 5, 4, 3, 2, 1, ולשחרר את זה. יופי. תרגיל אחרון שאנחנו עושות כאן זה הסינגל אג סטרץ'. זה אחד התרגילים שהם מהרפרטואר הקלאסי של הפילאטיס. אנחנו נחבק עם הידיים את ברך שמאל אלינו. נתרומם מעלה, מאמץ אחרון, נעריך את רגל ימין לפנים. נסו למשוך את ברך שמאל אליכן, לפתוח מרפקים רחב לצדדים, ועוד להרגיש את השליחה של הרגל הימנית לפנים. מפה אנחנו מתחילות להחליף בין הרגליים, ורוצות להרגיש את המתח בין המשיכה של הברך אלינו לשליחה של הרגל הישרה לפנים. כרגע אין חשיבות למה קורה בגב התחתון, כלומר הוא צמוד למזרון, זה לא שאין חשיבות, הוא פשוט לא ניטרלי, אז ממש אפילו תצמידו אותו יותר אל המזרון, ועוד נסו למשוך את הברך אליכן, ועוד לפתוח מרפקים לצדדים, עוד קצת ל4, ל3, ל2, ל1, והברכיים אל החזה. יופי, בואו נדרוך את כפות הרגליים ברוחב המזרון, נפתח את הידיים לצדדים, וניתן לברכיים לנוע מצד לצד. אז רגע לאפשר לישבנים טיפה לקבל מסאז' ולבטן קצת להימתח, ולירכיים. ואז אנחנו נעריך את הרגליים לפנים, נשלח את הידיים מעבר לראש, נמתח את הבטן, נקשיט את הגב. ודרך אחד הצדדים נגיע לישיבה. אז אנחנו ניפגש בישיבה מזרחית.
ידיים מהצדדים יעלו, נשימה פנימה. נפגיש את הידיים מעל הראש, ודרך קו האמצע נוביל אותן אל הלב. תודה רבה שהצטרפתם אליי. כל הכבוד לסיום האימון השני. מקווה לראות אתכן באימון הבא. נתראה. תודה רבה.